יש לי הרבה קשר עם יהדות התפוצות בשנים האחרונות ואני, היה חסר לי בדיון הזה כאן לשים את הבעיה הזאת על השולחן שאני חושבת שגם עם מדיניות הממשלה כפי שהיא וגם עם ראש ממשלה כפי שהוא ועם כל הביקורת שנשמעה כאן שאני כמובן שותפה לה זה נושא שאפשר להציף אותו וצריך לדבר עליו. יהדות ארצות הברית נמצאת במשבר עמוק וקשה כבר שנים. הדבר הזה יש לו השלכה ותהיה לו השלכה בעתיד בצורה קשה על מדינת ישראל. זו עלולה להיות, ואני אומרת את זה בזהירות, פגיעה בחוסן הלאומי של מדינת ישראל. צריך, הציבור בישראל לא מבין על מה מדובר הוא לא יודע על מה מדובר, הוא לא מודע לזה בכלל, לא מדברים איתו על זה. זה אתם יכולים לעשות, אתם יכולים לעשות את זה גם במצב הקואליציוני הנכון להיום. תציפו את הנושא הזה במסגרת של ועדה של משרד החוץ בבקשה, במסגרת של שדולה בבקשה, תמצאו את הפורמט הנכון לעשות את זה. אבל זה תפקיד ראשון במעלה של כל מי שטובתה של מדינת ישראל יקר לליבו